דברים שקניתי באינטרנט, מה העניינים? טוב, אז היום יש לנו איזושהי חבילה ממש ממש קטנה, שהגיעה מאוד מהר. מאוד מהר זה אומר שבוע ימים מסין. מדהים, מדהים, מדהים. אין לי מושג איך זה יכול להיות, אולי דואר ישראל עושה איזה שינוי או משהו, אין לי מושג. אולי בגלל שמדובר בחבילה ממש ממש קטנה, היא כל כך קטנה שאפילו פשוט הדבר הכניס לי אותה לתיבה, ולא שלח אותי פה לפיצוצייה ליד לקחת אותה. זו חבילה, כמו שאמרתי, שהזמנתי לפני שבוע מאלי אקספרס. לפי מה שכתוב כאן, יש פה קורא כרטיסים שהזמנתי. זה עלה פחות מדולר, כך שקשה לי להאמין שזה נשלח באיזה דואר מהיר או משהו כזה. אבל כן, וואלה, פחות מדולר, וזה תוך שבוע הגיע לארץ. בואו נפתח את זה ונראה מה יש פה בפנים. אוקיי, הופה, טוב, בואו נראה מה יש פה. כן, כמובן. הכי טוב לקרוא. אוקיי. הופה, זה הגיע בכמו חבילה קטנה כזאת של ממתק. טוב, בואו נראה איך אני פותח את זה. לפה, אוקיי. אוקיי, אז זה קורא כרטיסים ממש קטן. פה יש, כפי שאתם רואים, מקום לתלות את זה על המחזיק מפתחות. לא נראה לי שזה הולך למחזיק מפתחות, אבל סבבה. יש פה מקום לכמה סוגים של כרטיסים. אני יודע שפה זה מיקרו SD. מה זה הסוג הזה? אני לא ממש יודע. טוב, זה SD רגיל, וזה נראה לי הסוג כרטיסים הזה של סוני. לא יודע, שכחתי את השם של זה. טוב, זהו, זה מתחבר ל-USB, מה זה מה רשום פה? card reader, all in one, סבבה, אוקיי. טוב, זהו בגדול, קורא כרטיסים קטן, חמוד, עולה פחות מדולר. וואו, זה מדהים שזה עולה פחות מדולר, זה הגיע תוך שבוע לארץ, וכן, קניתי את זה מאלי אקספרס, כמובן שיש קישור בתחתית הסרט, אל תשכחו לעשות לנו לייק בפייסבוק, ועוד משהו אני יכול לספר לכם, שבקרוב הולך להיות אנבוקסינג של משהו ממש ממש גדול, גדול שהזמנתי, גדול פיזית, כל כך גדול שזה מגיע הנה עם מסעית. זהו, אל תשכחו לעשות לנו לייק, ונתראה, ביי ביי.